שואלים אותי, מה אני עושה? ואני מתאר לאנשים, ואז הוא אומר, זה נורא רומנטי. רומנטי, זה עבודה, אבל, אבל להיות פה, כשזה היום עבודה שלך, זה פה. אני לא חושב שמטסים בן אדם היום מול חוף ים, תשיב אותו על כיסא והוא לא, זה לא עושה לו משהו טוב לנשמה. אני אוהב את העבודה שלי. יש לי עסק למפרסים וכיסויים של סירות. חוץ ממני עוד שניים או שלושה בעלי מקצוע כמוני שעושים מה שאני עושה. אבל זה שוק נישה, אז אין הרבה אנשים. כשהייתי קטן, לאבא שלי הייתה סירה, יכטה. בתור ילד גדלתי על הסירה. אחרי כמה שנים כבר הדברים התחלפו, כיוונים אחרים של החיים. מצאתי את עצמי לפני פחות או יותר 15 שנה, מה שנקרא, שואל מה אני רוצה לעשות עם עצמי שאני הגדול. אחרי מחשבות אמרתי, אני רוצה לחזור למקור, למה שאני אהבתי. וזה היה סירות, אני בתור ילד הייתי מפליג עם אבא שלי, ורדפתי אחרי בן אדם שנקרא חתולי, נחום בן גן. הוא מההורים והטובים של השייט בארץ. אחרי שנה וחצי של מאמצי שכנוע גדולים, הוא הסכים לקחת אותי בתור שוליה. אחרי כמה שנים הוא אמר, זהו, אתה מספיק גדול, צא לדרך. אני ממשיך את דרכו, מקווה שאני מצליח למלא את נעליו, כי זה איש מאוד מאוד מיוחד. וזהו, ואני כבר יותר מ-15 שנה כבר, זה מה שאני עושה. החוכמה במפרסים זה לעשות אותם גדולים, חזקים וקלים. חזק שיעמוד ברוחות חזקות, שלא יאבד את הצורה שלו, כי המפרס הוא בעצם סוג של כנף. אז אתה צריך משהו שהמפרס, הבד של המפרס, ידע לעמוד ולשמור על הצורה שאתה רוצה לתת לו, גם ב5 קשרים וגם ב30 קשר. קח שתי סירות, אותו דבר, אותו מודל, אותו דגם, שני אנשים שונים, כל אחד יש לו צורך במפרס אחר. אפשר לחלק את המפרסים לשתי משפחות עיקריות. אחד זה המפרסים שהם נקראים הקרוזים, שהם לא התחרותיות. זה מפרסים של דקרון, פוליאסטר לצורך העניין. ויש את המשפחה של הלמינציה, הם יותר יקרים, וגם יש להם כמה תכונות שמאפשרות להם לשמש לתחרויות. יש פה כמה סוגי מכונות. דייזי למשל עובד כרגע על מכונה שעושה תפר ישר. מכונה שעושה איקסים, עוד מכונה שיש לה איזה רגל מיוחדת. המכונה הזאת זה מכונת זיגזג. הזיגזג עושה חלוקת עומס יותר נכונה על הבד. זה לא רק מה שנקרא בד וזהו. יש פה הרבה פרטים שמכילים את העניין של המפרס. מבחינתך זה שטוח, אבל זה הסוד של המפרסנות, זה בעזרת הגזרות. השילוב של התפירה של הפאנלים עם הגודל הסופי הופך את הדבר הזה ממשהו שהוא דו-מימד בהפלגה, הוא הופך לכנף תלת-מימדית. זה לא מקצוע שלומדים בבית ספר, זה לא מכללה, זה פשוט בשיטה הישנה של להיות שוליה. ישבתי ליד חתולי, והוא השיב אותי על המכונת תפירה, ואמר לי, עכשיו אתה גוזר פה, ואחרי זה אתה חותך פה, ואחרי זה נוצר לנו מפרס, והולכים במפרס הזה, ומרכיבים אותו על הסירה, רואים מה בסדר, מה, לא, מה צריך לשנות, מחזירים למתפרה, תופרים אותו, וזה. זה ממש שיטה של ניסוי וטעייה. פעם. היום זה הרבה יותר פשוט. מפרסים אני כבר לא תופר היום, אני רק מתקן אותם, מתכנן אותם, אבל הייצור עצמו אני לא עושה אותו פה, אני עושה אותו במזרח. המפרס הוא המנוע של הסירה. יש עליו המון בלאי. הוא עומד ברוחות חזקות, בגשם, בשמש. זה משהו שהוא מאוד מאוד סובל. אז תיקונים יש כל הזמן. ייצור של דברים ממש מאפס, זה יותר בעניין של הכיסויים. שנשמע לא הדבר הכי סקסי בעולם לעשות כיסויים של סירות. זה מה שנקרא שבלונה. כיסויים של סירה זה ממה שנקרא כיסויים לווינצ'ים. וזה המגן שפריצים. אתה מפרק פה. אז יש לך שקוף, שאתה יכול לעמוד בקוקפיט ולראות דרך. זה נקרא לייזר פק. זה כיסוי שאוסף את המפרס הראשי כשהוא נופל לתוכו. כל מיני מערכות, גלגלות, אתה רוצה לחסות אותם מהשמש, מהגשם, ועד כיסוי של השייט עצמו, שהוא נמצא עכשיו בים, השמש יושבת לו על הראש, הוא רוצה שיהיה לו צל על הראש. זה לא כיסוי של רכב. הדברים האלה צריכים לעשות באיכות מאוד גבוהה, שיעמדו בתנאים שהשייט יצא יבש ועם יכולת להשיט את הסירה שלו בתנאים. אתה, יש לך סירה? לא, אין לי סירה. אני הייתי מפליג עם חתולי הרבה שנים עד שהוא נפטר, וזה חסר לי מאוד. אז אני צריך להפליג עם חברים, מה שנקרא. עכשיו, הסנדלר הולך יחף כנראה, לפחות כרגע.